היום אנחנו רואים מציאות עגומה בעולם שלנו, עגומה, עצובה, כואבת, מקוממת, אני לא יודע איך לקרוא לזה כבר. לראות רבותיי אנשים שהם בלי עול של תורה, בלי עול של יראת שמיים, בלי עול של אמונה, בלי קשר ליהדות, התנכרות לכל דבר שבקדושה, התנכרות לכל דבר אשר בשם ישראל יכונה. נשות הכותל הזה יהיו לטובתם, רוצחים הם יהיו לטובתם, הם נראים כחכמנים. הארגון למען העכבר הנודד, למען הג'וק בדיכאון, למען האיגואנה הבוכה, למען... הם דואגים לכל מה שזז חוץ מלבני אדם ולבני עמם. הם דואגים לבני אדם, לסונים. בסונים הם דואגים מאוד. אחמד טיבי כשר להיות בממשלה. בן אדם שהלך למשפחה של הרוצח שרצח אבא ל-12 ילדים, ראש ישיבה, ורצח עוד אחד, שתיים נהרגו שם. מזעזע! הוא הולך לנחם את האימא! הוא מחייך איתה! הוא קשר להיות בממשלה המחבל הזה, האחמד טיבי הזה. אבל מיכאל בן ארי, אתה יהודי. אתה, יש לך דעות קיצוניות על ערבים, אז אתה לא. שכאן אמר טרנספר לערבים, אז כל המדינה עמדה על הרגליים בכל השמאלנים היפי הנפש. אבל כשעשו טרנספר ליהודים וקראו לזה בשם, במקום טרנספר, אז החליפו שם, עשו שינוי השם. התנתקות, והקיקו יהודים בעמונה, ועשו דברים הזויים. אני ראיתי את הסרט של התנתקות, אני בכיתי. זה מזעזע. זה קורה הלב. היו חיילים שבאו לשם ובחו ועשו את העבודה שלהם. בושה לנו. אז רבותיי, לראות מה שנעשה היום בעולם שלנו. יום חמישי הזעקות, רעש במדינה. מה קרה? ירו לצפון תל אביב. אתם השתגעתם? פה זה הצפונים. אתם יכולים לראות בסדרות, איפה שכל הספרדים. אתם יכולים לראות בה. נתנו לכם מלא מקומות, למה דווקא פה? סדרות מותר לכם, נתיבות מותר לכם, אשדוד, כל המרוקאים, תשלוחים, תראו עליה. לצפון תל אביב, להעלית, פה אתם יורים? כל המדינה זזה. אלי, מה יחזית אדם עדידך סומק תפה? ים חרבד. אדם שלך יותר אדום משל זה שגר בסדרות? פתאום התעורר אותם? כמו שמיכאל בן ארי בעצמו, אמרתי לכם, אז הלך הביא. הם אמרו, זה מצוין, אריתראים, סודנים, הם מעולים, מה פתאום, אל תפריעו להם, פפפפה, הכל בסדר. שזה לא אצלנו, שיהיו בתל אביב, אתה יודע, בשכונות, דרום תל אביב שם, איפה כל ה... בצפון, אצלנו לא, מה עשה מיכאל בן ארי? אתם יודעים מה עשה? אמר, אני רוצה לראות, אתם אומרים שזה בסדר והכל בסדר? הלך לקח אוטובוסים ואמר לאריתראים ולצ'רקסים ולאינדיאנים, חבר'ה, בריכה חינם. מי עולה? גם האוטובוס, גם הבריכה. אתם יודעים, הוא הביא להם את כל האריתראים לתוך הבריכה של הצפונים. כולם, ברחו החוצה, איכסה, אה? מה, אמרתם טוב? כן, טוב, אבל לא אצלנו. יפה! אתם מבינים איזה גועל נפש של אנשים, איכסה עליהם? מה הם רוצים? אתה תסבול, קח את הקצצות, קח את האריתראים. מאוד יפה נפש שזה נוגע למישהו אחר, שזה מגיע אליהם, בוא נראה אותך. הלוואי והייתי יכול לתת לאריתראים לגור בצפון תל אביב. אז הייתי רואה איך זה נראה. זה פשוט לא יאומן כי יסופר, ומה? מצחיק אותי בעולם. אני אומר, חיצוני עצוב, זה היה מצחיק. למה הם ירו על תל אביב? שמעתם את התשובה שלהם? זה היה טעות. אתם שמעתם עוד מדינה מטומטמת כזאת בחיים שלכם? בין מישהו רואה לך טיל לתוך הבית, לתוך הסלון? סליחה, אחי. לא, זה לא היה כוונה, זה... שאתה יודע, זה סתם לחצתי, זה לא, לא התכוונתי. מלחמה. מלחמה, אתם מבינים מה מדברת? מלחמה. מדינה אחרת, רבותיי, אני לא... רבותיי, אתם זוכרים בסעודיה את ספטמבר השחור, אתם יודעים מה הוא עשה? הוא יצא לרחובות עם תתי מקלב ואמר, אקצור, מגל זו, אומרים לו הן. מגל זו, אקצור, אומרים לו קצור. שבת היום, שיהיה גם ראש חודש, לראות. רבותיי, הוא עשה שם טבע! מישהו פתח את הפה שלו? כי הוא מבין את השפה.